יש להם איזה מסורה, שאחרי וידעו כי אני השם, כן? לשניהם הייתה מסורה, שזה לא יהיה פרשה פתוחה, אלא יש שם גם עוד איזשהו רווח. אז אני לא יודע, בן אשר או בן אמו, החליט לעשות שורה שלמה ריקה, אתה רואה? אני רואה, כי הוא עשה, בוא נגיד, בלנינגרד יש פרשה פתוחה פלוס פרשה סתומה, ובאלפו יש כאילו שתי פרשיות פתוחות. פרשה פתוחה פלוס שורה ריקה, כן, פלוס שורה. שתי פרשיות פתוחות. לא יודע, כנראה שהייתה איזו מסורה, היא לא הייתה ברורה, אז יש כאלה שהייתה שם מסורה, היה כתוב, פתוח, נגיד, אז הם עמוד ידעו פתוח. אבל זה מאוד הגיוני, כי פה זה מתחיל באמת את הנבואות נגד העמים, אז צריכים הפסקה באמת גדולה. אז זה מאוד הגיוני לעשות כזה הפסקה מיוחדת. יפה, נכון, אוקיי. יאללה, אני מתחיל לקרוא. אני מסתכל על זה פה. הפרט פה במודפס, זה רק פרשה פתוחה רגילה. באמת? מתחיל בתחילת שורה? כן. אוקיי, אני הגדלתי, זה לא המקסימום, רגע. אכפת לך, אני, I'm recording this. את הקריאה שלנו? את הכל הלימוד שלנו. בסדר גמור, מצוין. עכשיו בוא רק רגע, איזה עמודה? עכשיו הגדלתי את זה ל-500 או 600, וקצת יותר מדי, רגע, תן לי להקטין את זה. הנה. אוקיי, הנה, כאן אני עכשיו כבר מספיק. גם צריכים לראות גם את המסורה, נכון? כן, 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 הלנינגרד, אני רוצה שכל העמודה תהיה לי פה. מצוין, עוד טיפה להקטין. חבל שזה מ-200, אני לא יכול להקטין את זה, אני לא יכול להגיד לו בכמה. אתה יכול, לבד, אתה יכול, יש לך קונטרול, אם אתה בקיבור. קונטרול-פי? קונטרול ופלוס מינוס. אוקיי. ליד בקספייס. ליד? ליד קי בקספייס, זה העוד שאתה, כאשר אתה לוחץ עליו, אתה מוחק מה שכתבת. לא הבנתי, מה אני צריך לעשות עכשיו? אם אתה לוחץ על קונטרול ויש לך במקלדת את הפלוס ומינוס, אז אתה יכול להקטין או להגדיל בשלבים. תראה, אם הוא הגדיל את זה עד ל-500, אני לוחץ על 11, הוא אומר לי, תלחץ על 11 משהו, רגע. לא יודע, עכשיו זה מקטין לי, מגדיל לי, לא יודע, רגע. עכשיו זה 5, לי יש כזה 4 נקודות בצד של המסך, אתה יכול לבוא לבקר. לא, אתה פשוט, חבל על הזמן, אם אתה לא תשמע לי. יש לי פתרון, אבל אתה צריך לעשות מה שאני אומר. נו. יש לך פלוס ומינוס במקלדת, נכון? במקלדת עצמה, בזה. כן, במקלדת. יש לך שם כפתור מעל האנטר, נכון? לאט. יש לך אנטר, אתה יודע איפה. על האנטר. ליד, על האנטר. יש, קוראים לזה בקספייס. כן, נו. אז ליד בקספייס בצד שמאל יש לך פלוס ומינוס, נכון? נכון. אז אם אתה לוחץ. אם אתה לוחץ קונטרול ופלוס ומינוס, אתה יכול להקטין או להגדיל בשלבים קטנים. אוקיי, בוא נראה. קונטרול פלוס. איזה יופי. לקח לי 20 שנה של מחשב ללמוד את הפעולה הזאת. הוצפה, זה בעמודה הראשונה אמרנו? כן. רגע. זה כיף, נכון? רגע, מלא, איזה חמוד, רק עכשיו לימד אותי איזה, תודה רבה. אני בעד מה? רגע. בקונטרול, פלוס, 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 לא, הנה, אבל בואו, נגמר, אין יותר, אני רוצה להגדיל קצת יותר, מקודם הוא קפץ לי עוד יותר אפילו. הוא לא יכול יותר, עכשיו למה הוא לא נותן יותר? אז תראה, אז תעשה באחבר הכי גדול, ואחר כך תקטין, עם מינוס. איך עושים בעכבר הכי גדול?
אני קודם עשיתי משהו, מעכבר עשיתי ככה, או הנה, זהו, זה הכי גדול. ואחר כך? עכשיו, עכשיו אני אלך עם המינוס, איזה יופי. שלבים, איזה יופי, נכון. לא, אבל זה לא נותן כזה ענק. רגע. פלוס, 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 פלוס. רגע. אהה. פלוס, פלוס, פלוס. או. אז זה עבד כמו שרצית? איזה גאון אתה, איזה גאון. אמא, ילד... זה לא גאון, זה רק ניסיון. לא, זה רק טכניקה. כי חו אמר השם אלוקים, יען מה... זה מח... אחה? מה? איפה אתה? יען ורק אחה ברגל. הנה אלה, מה זה? לא מכיר את המילים האלה. אדוני, בוא נקרא מהתחלה. רגע. זה עוד לא, אני לא בעמוד הראשון. אימא, לא. רגע, הנה זה העמוד הראשון, אני חושב. רגע, אני רוצה שנראה גם את המסורה. אוקיי, אוקיי. עכשיו אני יכול טיפה מינוס, טיפה, כן, מספיק לי ככה. אז אני אראה גם את הלייטה ואת הדברים האלה. וגם לנינגרד הוא קצת מטושטש. נכון, נכון. אוקיי, עכשיו אני קורא, זה לנינגרד. עכשיו נגדיל קצת גם את זה. את זה, נראה אם אתה, אוה, אז קודם אמרת לעשות כאילו הכי גדול, ואז מינוס, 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 מינוס. זה עובד, נכון. עודו להשם כי טוב, כאילו עולם, כאילו עולם, גאוניו. רגע, וואו, איזה ברור זה עכשיו, הגדלה, וואו. אז מעניין שדיבר... זה מטושטש אבל באמת. אבל מה שמהשפה זה עיניי, שדיברנו על ש... שיש שם כאילו הפסקה מיוחדת, נכון? שלא רואים בדרך כלל כזה הפסקה כזה. נתת לזה פירוש, לא, יש לך את זה. אז אני אומר לך, זה מחלוקות פה בין כתבי היד, תסתכל, אם אתה מסתכל נגיד בעמודה הראשונה, אחרי הנבואה של קור אמר השם אלוקים, אוי עיר הדמים, אתה מכיר אותה? רגע, רגע, איזה... עמודה ראשונה, עמודה ראשונה באלפו. רגע, כן. רד למטה, עיר הדמים. ויהי דבר אדוני אלוהים, בן אדם, הנני לוקח ממך את מחמד עיניך במגפו. אני שם אבל לא רואה. אז תסתכל, גם פה יש שורה ריקה לפני זה. אני רואה. שורה ריקה לבנות. אז כאילו פרשה פתוחה ופרשה סתומה, כאילו. אני לא קורא לזה סתומה, זה שורה, שורה. אולי זה היה רק סגנון שלו, כמו בסידור, אתה מבין? לא יודע. כאילו הוא מתחיל, אבל אני לא מאמין, כי זה הולך לפי המסורה מאוד מדויק. נכון, הוא לא יכול לעשות מה שבא לו. לא יכול לעשות מה שבא לו, אז אני אומר, יש כאן מחלוקת כנראה, אני הולך שלב קדימה. יש כנראה מחלוקת ראשונים. בסדר. מה הצעת בדילוג הזה, כן? האם צריך להשאיר שורה ריקה או לא? פשוט ראיתי בעוד עמוד אחד את זה, אז אמרתי לך, אני לא מחפש עכשיו איך זה בלנינגרד, כי אין לי את העמוד הקודם בלנינגרד. אבל אם נגיע לעוד משהו, נוכל לראות את ההבדל הזה. אז שמנו לב להבדל ראשון. עכשיו אני קורא את הפרשה בשניהם. אני מתחיל לקרוא לפי הטעמים אשר נמצאים בקטר. Okay. והיא... דבר אדוינו, והיא דבר אדוינו, דבר אדוינו, אוי, אליי, לימור. שים לב שהווהי, אליי ולימור, הם לא נוטים שום דבר, הם ישרים. אז איך אתה יודע? הטעם, הטעם, הטעם. מה את אומרת, אמא? שהיא רוצה לישון, לא? לא, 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 לא יודע, לא, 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 לא מתלהבת משהו. מה חידוש הוא? הקו מעל דלת זה רפה, נכון? עוד, תכף אני אסביר לך, לא, תן לי לנהל את זה, כי אני הלומד, אתה רק מקשיב, שואל שאלות, או מעיר הערות, אחרי שאת שומע. קודם אני מעיר על הציור של הטעמים, והיא זה קו ישר,
אליי זה קו ישר, לימו זה קו ישר. בשלושתם, אתה לא יודע מה זה, כל אחד הוא אחר. ויהי זה מרחה, אליי זה גם, לא, אליי זה גם כן מרחה. לא, ויהי דבר השם, אליי, לימו, סוף פסוק, נכון? כן, אני מסתכל גם בכתר עצמו, כן, מודפס. אבל חסות שתי הנקודות של סוף פסוק, מעניין. אבל לא בפשוט, לא צריך לשאלה מיוחד, כי הרב דושינסקי היום אומר אותי, שלפני, לא, זה משהו אחר. הוא לא שם פה את שתי הנקודות של סוף פסוק. לעומת זאת, בלנינגרד. אבל יש סילוק, נו, מה? יש סילוק, בסדר. אבל איך אתה יודע שזה סילוק? כי זה... יש, כי יש... בעייתי. בסדר. יש לי קרים, מה אחרת זה יהיה? אוקיי, עוד הפעם, קודם כל, תן לי להגיד משהו. שים לב שכתבו את הטעמים בכתבי היד, וכך היה פשוט להם מה זה מרחה ומה זה טיפחה, שרק את הטיפחה של דבר השם, עשו קצת עם נטייה מלמעלה למטה ימינה. כן? ואותו דבר גם בכתב יד השני. לא הקפידו לעשות את כל האחרים, שיהיה ישר, לא אכפת להם, הם יודעים מה זה. עכשיו, אין פה מתגים. אז נכון, שמאיך הטיפחה לסילוק, פשוק זה קף. מרחה, טיפחה, מרחה, סילוק, בדיוק. אבל הטיפחה, עכשיו אני משווה שם, תכף לראות מבחינת ציור הטעמים, אותו הדבר, והיא, אני מסתפר בלנינגרד, דבר השם, אליי לאמו, בדיוק, קווים ישרים, מאוד יפה. עכשיו, המקום של הטעם הוא מאוד מדויק, והיא ממש מיד אחרי החיריק, כדי שזה יספיק להיות גם קצת ליד ההי. ואותו הדבר בהשם, מיד אחר הקמץ. והקמץ הוא כמובן קו ונקודה, הוא לא קו וקו. זה אתה יודע. זה אתה יודע שבכתבי היד זה קו ונקודה מתחתיו, זה הקמץ? גם ככה כתבתי לאיתן שמעון כשהכתבתי לו. רואיני רואיני השיטו, הסנויפפי ברוב הדורך, המחושקת בריקמי זו. הוא למד, הוא אמר לי היום, הוא אמר לי היום, עד, חסר לו עוד שתי שורות שם, שהוא עוד לא למד. ואמרתי לו לראות. אוקיי, אוקיי, יאללה, ויהי דבר אדוני אליי לאמו. שים לב שבלנינגרד כן שם את שתי הנקודות, היה לו מקום. אני יכול לשאול? עוד מילה. בלנינגרד הוא כן שם את שתי הנקודות. נכון. באלף הוא לא שם, רגע, באלף הוא לא שם. ועוד נקודה, שבמילה דבר הוא סימן את שניהם. זה רציתי להגיד. זה סימן רפא, הוא שם באמצע כדי שלא, למה לשים פעמיים? סתם. ואותו דבר בלימור. נכון, אבל למה יש כך בלימור? זה לא בגד כפת. זה לא רפא. אז לפעמים הסימן הזה הוא לא סימן רפא, אלא סימן שזה אות שלא קוראים אותה. אהה. שלא תגיד לאמור. ככה אני חושב. באמת? אוקיי. יכול להיות, ככה זה נראה לי, אחרת מה המשמעות פה. נכון, אוקיי. אז בוא נראה איזה עוד פעם, כי גם בפונכו זה נמצא. לא, שם זה משהו אחר. אוקיי. בפונכו זה בגלל שלא יהיה פונכו. פונה, אבל זה... אוקיי, אבל אני יודע כבר אין את הדבר הזה על לימור. זה רפא, זה רפא, זה פשוט רפא. רפא, כן, אבל שים לב ש... רגע, אבל זה לא רפא, כי רפא... אילו זה היה רפא, אלא היה זה פונה קו. לא, זה פונה חו, נכון. נכון, סליחה, אני פשוט... אוקיי, פסוק ב'. בן אודום, שים פונה חו, אל בני עמוין, והיא נווה עליהם. שים לב, רגע, תן לי להגיד לך מה שאני רואה. קודם כל, בן אדם מחוברי במקף, בסדר? הטעם בדיוק, הטעם על הדלת בדויק, שים, עוד פעם, הכל יפה, קצת נוטה, אתה רואה פה זה כבר קצת נוטה, אז זה יותר יפה מערכה טיפחה. עכשיו, מה ש...
עוד שמתי לב פה, וזה מאוד חשוב, שבמילה סין, את הסין השמאלית, תראה איפה הוא שם את הנקודה. אם זה חולם, אם חולם הוא ישים את זה שם, יש אצלו מקום גם לחולם וגם... זה מה שדיברנו, שבמחשב, כיוון שהם שמים את החולם, את הנקודה של סין השמאלית, בפינה, אז אתה, אין מקום למחשב לשים שם חולם. אבל פה בכתבי יד היו חכמים יותר... חכמים, עשו לעצמם שיטה, שאת הסינה, את השין הימני תראה איפה, למשל, לך שתי שורות קדימה, ותראה במילה שינבו, איפה הוא שם את הזי של הימנית. כמו שהמחשבים לפני 20 שנה לא היו לעשות, אז אחר כך 20 שנה, רק היום, או בשנים האחרונים, הם עושים כמו שפעם, מלפני 1,000 שנה. כן, בדיוק, איזה יופי. השין הימנית, אני אגיד לך עכשיו עוד, מבחינת, כיוון שאתה לא למד את הספרות סתם, אז אתה לא רואה מה שאני רואה. תשים לב, באות סין, יש לך כמו בתורה, שלושה זיינים. או ווים, זה לא משנה, זה יותר זיין. אני למדתי ממשנה ברורה קצת ספרות. קצת, אוקיי, אוקיי. אז הוא שם את זה, מכיוון שיש לו זווית שעולה למעלה, אז זה מאוד נפלא, אז הוא שם את זה מעל הגג, בדיוק מעל הגג של הזין השמאלית. ותהו, זה... אז תדע לך שזה סין, מעל הדג של הזין השמאלי. אבל אם ישים את החולם, אז הוא ישים אותו מעל הקיר של הגג, כן. שפונה ליוד. כן, שם הוא ישים את זה, בדיוק. אותו דבר בשימעו, אם זה היה שומעו, אז אחד פה ואחד שם, אחרי הזה. אנחנו נראה את זה בהמשך שזה ככה. כי את החולם הם תמיד שמים ממש כאילו בין שתי האותיות. תסתכל בלימור. באמון, כן, בוא נגיד. לימור או המון. כן, אני רואה, אני מבין, כמו היום בפוסים החדשים. לא כמו היום, ברוך השם שלא כמו היום. כי במילה המון זה על המם, לא על עבר. כן. ואנחנו שמים היום על עבר, לצערנו. מסתכל במילה הבאה, ואמרת לבני המון, אתה רואה במפורש, שהחולם הוא על המם, והעבר ינחה כמו פניך. שאין לה שום ניקוד. אז היא שם רק כאילו שבן אדם שקורא בלי ניקוד, ידע שיש חולם במם. בוודאי, וזה הכיף שאני, כשאני לימדתי דקדוק את הילדים, אמרתי, אין דבר כזה חולם מלא וחולם חסר, זה שטויות. יש חולם אחד, כמו שיש שווה אחד. אוקיי. כי חולם מלא... חולם מלא, זה בסדר, זה חולם, ואוסיפו לבד, כמו חיריקמן. יש לזה שם, אני כבר, זה רק עוד שעוזר לך, בלי ניקוד, לדעת איזה ניקוד יש מלפני האור. בסדר, אתה עכשיו הולך איתי עם דקדוק מאוחר יותר, עם מות הקריאה, בסדר. טוב, בן עודו, סימפונך, או אל בני עמוין, והינווה עליהם, בינתיים עוד לא יעשו מסורה. מה הקף, מה זה אחרי העליהם? אז אתה עוד לא יודע, וגם יש את זה דווקא גם אצלם, קשקוש כזה. מה זה? גם בזה יש את זה, איך קוראים לו? כן, בלנינגרד. בלנינגרד יש איזה קשקוש. לא בלנינגרד, בפטרסבורג, לא, פטרסבורג, נקרא לזה פטרסבורג. בסדר. זה לא בלנינגרד. עכשיו תראה, הסיבה... ששמו שם קשקוש, זה כדי למלא את השורה. זה ידוע. Okay. למלא את השורה. כדי להגיד לך שזה לא פרשה פתוחה, נכון? Okay. אבל לא היה למקום להתחיל מילה חדשה ואמרת, אז הוא ממלא את השורה. אז יש לזה, זה אות או יש משמעות או פשוט זה... קשקוש, שהוא חלק של אות, אבל אין לו צורה סאויס. אוקיי. Okay. שתוי לצורה סאויס, כדי שלא תוסיף אותיות שלא כתובות. אוקיי, הבנתי. ממש מה שאמרתי לך. הבנתי. אז הם עושים פתיחות מאותיות. אז נגיד פה זה מין כף וחצי יוד כזה וחצי למד, ואצלם זה חצי א' כזה, אתה רואה? כאילו הזווית העליונה של הא'. מה שהיה בא לו, כן, כאילו. לא, לא, בדרך כלל זה הולך לפי האות האחרונה שהוא כתב קודם, או האות הבאה, שתהיה בשורה הבאה. אוקיי.
אוקיי. אז אני רושם שבלנינגרד זה לפי האלף, ואמרתו, לא שני. אמרתו, אז פה יש מתק בשניהם, לפני... ובאלף זה כאילו מם בלתי מושלמת. איפה? באלפו? כן, יכול להיות שזה מם, בדיוק, או שזה מם או משהו. אוקיי, אז בואו הייתם... בדיוק, הוא בחר את המם, הוא בחר את האלפו. בפסוק הבא, ואמרת, ואמרת, ואומרת... אני קורא בטעמים. כן, כן. ואומרתו, לבני המוין, איזה יופי החולם, שימעו דבר אדוינוי, לא, שימעו דבר אדוינוי, אלוהים, רגע, כוי אומה, אדוינוי, אלוהים, זה פזר. יא, מאיפה אני יודע שזה פזר? אני אגיד לך אחר כך. אומריך, היי אוך, אל מקדושי, חי ניחון, ואל אדמאס ישראל, כי נושמו, ואל בייס יהודו, כי הולכו בלו. וואו, אימאלה, איזה נבואות. אז רק רגע. ואני זוכר, כן, שהם צחקו עליהם כשהם הלכו לגלות. גם אדום נדמה, גם אדום ככה וגם עמון. כן? אז מה הוא אומר? When they were walking to the exile. יו, יו, יו. אז בוא נראה אם יש פה איזה חידושים בקריאה, ואמרת לבני המון, כן? קודם, הטעמים לפעמים מחוברים ממש, אתה רואה? הטעמים, כי המנקד והמתאים, לא ברור אף פעם, אני קראת קצת, גם אתה יכול לקרוא, אם המנקד והמתאים היו אותם בני אדם. אבל כנראה שכן. אבל בדי שהם לא היו זה שכתב את הכתב יד. זה היה מישהו אחר שהיה מומחה לניקוד. אז כאילו, האותיות כתב מישהו פשוט? כאילו, יותר פשוט מנגדן ומתאים. יכול להיות, כן, הוא העתיק מאיזשהו טקסט. שהוא ידע לכתוב יפה. יפה, היה לו כתיבה יפה, כן. ולחסות עוד, זה באמת, אולי היה טיפש, אבל לא היה חכם הכי בדור שלו. לא צריך, לא צריכים לזה בן אדם כזה, מספיק שהוא לא יחסר אות. הוא לא יחסר ולא יחבר יותר מדי אותי, הוא קצת מחבר, למשל. הוא ידע לכתוב יפה. כן, בלנינגרד, במילה שימעו, אז זה ממש כמעט כמו שימשו, תסתכל, שימש, שימש, שימש. כן, אבל יש כיוון שיש, אבל לעומת זאת, באלפו אתה רואה שזה שימעו, אתה רואה שהכותב ניסה להפריד בין הוו לעין. כן, אבל זה בסדר. אבל מה, יהיה שין, יהיה אחרי שין, יהיה מלפום? הוא לא יודע מה זה, אולי זה סתם איזושהי נקודה של משהו, לא משנה. אבל למה פתאום? בסדר. הוא שמח עליך שאתה תבין שזה וו, כי הזין של השין יש לו צורה אחרת, יותר זין מאשר וו, ופה זה יותר וו. כן. טוב, הלאה. לא, זה לא, אתה לא תיתק, כי תראה, כי השין מתחיל את הרגל, הרגל האמצעי מתחיל מצד שמאל, פה זה מתחיל מצד ימין, אז אתה לא יכול לטעות. נכון, נכון, נכון. הרגל מתחיל מהפינה, נכון, בשין. אז אי אפשר לטעות בשום פנים ואופן לא. אוקיי, אוקיי. שימעו דבר אדוישי, אבל אם אתה שואל ילד, אז הוא יראה אולי שם שין. אתה מבין צור הסעות? אל תגיד אדושם, זה אסור לפי קיצור שולחן עורך. זה לא צורה מכובדת. תזכיר לי, פעם הראית לי, למה? כי זה לא צורה מכובדת, אל תגיד השם או תגיד אדוני. אני יודע שהם אומרים אדושם בגלל שזה מתאים למוזיקה, אבל אנחנו עכשיו לא שרים. אוקיי. מה הוא אומר השם אלוקים? גימל? כן. לא, שימעו דבר השם אלוקים. שימעו דבר השם אלוקים, זה יש גימל. שימעו דבר אדוני, נכון. שימעו דבר השם אלוקים, אין כאלה הרבה. שימעו דבר.
אבל זה מעניין שהוא מסמן רק את השתי סימנים. מסמן את זה פעמיים. אבל פה במודפס זה יש נקודה אחרי שימור, בין דבר אדוני, בין דבר לאדוני, ויש עוד נקודה בין אדוני לאלוקים. ומה כתוב במסורה? ג' כן. מביאים אותם במסורה הקטנה? כן, כמובן. אתה יכול להגיד לי איפה במסורה הגדולה, איפה הם פסוקים האלה? אם זה באמת מה ש... אם באמת הבנתי נכון? ג' ואמרתו, איפה זה? ג' יחזקאל ו' פרק ו' פסוק ג' אחר כך בפסוק שלנו, ובפרק למד ו' פסוק ד'. אתה יכול לבדוק אחד מהם אם זה בבית הכוונה, שימו דבר השם אלוקים? מה? שזה הגימל? מאיפה אתה יודע שהגימל הולך על כל הצירוף? אולי הוא הולך רק על איזה מילה? כי אני יודע, אני אשתמש במסורה קטנה בכתר המודפס. כי במסורה הגדולה מצוטט את זה. שימו דבר אדוני, אלוהים. אז למטה זה יהיה מצוטט. וזה מצוטט שם? כי לא שלחת לי את התמונה. תסתכל למטה. באלפו, הולך למטה. מה, אלפו למטה, נכון. אהה, שימו דבר השם אלוקים ג' נכון. יפה מאוד. והוא מבין, ואמרת הרי, ואמרת הרי כד, לא יודע, ואמרת לבני עמון, לכן הרי ישראל. אה, זה היה שלושה מקומות. נכון. ואחר כך עין המסורה מבר אילן, את הפירוש על מסורות, הוא מביא לך את בדיוק את מר המקום. ושם כתוב באמת שימו דבר השם אלוקים. אוקיי, אז יש איזה שלוש פעמים בתנ"ך את הצירוף הזה וכולם אצל, אצל הבן שלך. אצל חזקי, כן. או כמו שקוראים לו, הסקי. חזקוש. חצקל. חזון. חזל, אבל בליטווה כסף, זה חצקל. כן, יופי, בוא הלאה. שימעו דבר אדוני אלוהים. שים לב, עוד דבר אחד, שבפסוק הזה, של שימעו דבר השם אלוקים כה אמר וכולי, הפסוק הארוך, אז יש כן חולם בהי של היהו. אתה שם לב? לעומת זאת, שמתי לב ולא הערתי את זה, אבל... אבל בלנינגרד אין. שלא, לא, לא לנינגרד, גם אצלו, בראשון, ויהי דבר השם אליי, אין חולם. ואתה זוכר ששמנו לב כבר גם בתנ"כים של, איך קוראים הם, שהם לא שמים חולם, בתנ"ך של הגויים, אתה יודע. נכון, ב-BHS. ביבליה הבריקה סטודרנציה. עכשיו תסתכל בשורה שלפני ויהי דבר השם, גם כן אין לך חולם. ידעו כי אני השם. איפה? שורה לפני ויהי דבר השם, אני כל הזמן רק זה, לנינגרד שמתי בצד, אני מסתכל רק אחרי שאני גומר להגיד את כל ההערות שלי. שורה לפני הפרק, וידעו כי אני השם. נכון. אז כל הזמן אין לך, ופתאום כאן יש. ותראה, עכשיו בוא נעבור בחזרה לעברת לבני המון. כי זה, אם יש חולם, זה אלוקים, אם אין, זה אדוני. נכון? לשורה. זה ממה. יפה, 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 עכשיו אמרת, הדבר נכון. זאת אומרת, הם רצו שידעו מתי לקרוא אדוני, אז אם אתה תשים את החולם, אז לא ידעו, אבל אם אתה תעשה הפרדה, שבאדוני זה תמיד בלי, אבל באלוהים זה אין, לא חשבתי על זה, באמת רעיון יפה, וואו, כל הכבוד. אבל תשים לב שבאדוני הוא לא שם חולם, כי הוא יודע שאתה תקרא את זה אדוני ולא אדוני. נכון. אבל הוא לא רוצה לנקד את זה, למה? כי אני יודע למה. אולי, אני יודע למה הוא לא ניקד את החולם בפרק, במילה אחרונה בפרק קו דלת, כי שלא תקרא, כמו, שלא תקרא יהו, נכון? שלא תחשוב, שלא תקרא אלוהים. לא, שלא תקרא אלוהים.
והייס אלוהם למויפס ויודו כי אני אדוינוי. למה לא סמכו להם? כי לא רצו שבן אדם יטעה ויחשוב שזה יהוה. שהוא יכול לקרוא כמו שהגויים קוראים. נכון, בגלל זה לא סמכו ככה. כי יש, זה מילה. אוקיי, אולי, אולי. אולי זה גם בכוונה, למה זה הם שמו אותם ככה. הניקוד הוא על הקריא, לא על הכתיב. הניקוד הוא על הקריא, לא על הכתיב. ובכתיב, מכיוון שכתבו סוף סוף את הניקוד, בשביל הקריא, אז החליטו שלא ישימו חולם, כדי שלא, א', כדי שלא יקראו, שיש שתי סיבות עם צנם. אחת, כדי שלא יהיה אבא אמינה לקרוא את זה כמו הגויים, בית, כדי לתת לנו הפרדה. כמו גויים, סליחה, כמו גויים המטופשים שלא לומדים ויינגרין, כי ויינגרין אומר, מחשימה. כי ויינגרין אומר שלא קוראים זה ככה, ואלה שקוראים ככה, זה פשוט טיפשים מטופשים. כן, הוא כותב את זה, הוא היה יהודי. אתה רוצה לראות זה עכשיו? כן, למה לא, אבל רגע, הסיבה השנייה, תן לי רק לסכם, הסיבה השנייה, שהם החליטו, וזה אתה חידשת היום, שכאשר זה י' כו' כבלי חולם, זה יהיה תמיד קריאה של הקריא אדנוס, כן? וכאשר שזה י' כו' כעם נקודה, זה יהיה אלויקוס. תהיתי? כן, כן, זה אני תופס מה שאתה אומר בשמי. אבל אני רוצה להגיד לך שזה לא צריך את זה, כי כתוב חיריק בבר, אז רואים שזה אלוקים. נכון. אז לא צריך שם. אז כנראה רק הסיבה הראשונה זה נשאר לנו. כן, ולמה הם נקדו את החולם? כדי להיות בטוח, כי אולי לא יבחינו בחיריק או משהו, אז הם עשו גם את זה וגם את זה. תסתכל, יש לך עוד שנייה גם אחרי זה. כוי אומר אדוי שם אלוהיקים. ופה לא רואים פה כך את החולם, בגלל שהפזר נתקע שם, נכון? אתה רואה את הפזר? קום אדוי אלוהיקים, נכון? זה פזר. אז לא רואים את החולם, אבל יש לך את החיריק בבב. אוקיי, הסיבה השנייה קצת יורדת. עכשיו אתה רצית להראות לי על היחווה. יש כאלה שאומרים יחווה. בסדר, זה בוויינגרין, זה בשנה הראשונה של עברית, לא צריכים עכשיו את זה. אבל אמרת שתראה לי, לא? אוקיי, לא, יען אומרך. הצירוף של יען אומרך, הוא נמצא בית, נכון? נכון, בייס, יען אומרך, אין מסורה גדולה, וגם וגם אין מסורה, רגע, הוא אומר ירמיהו בייס בייס למד ה, אז אני אהיה שם יען אומרך, כי אני היום סיימתי ירמיהו בית תדוואו, נראה לי תדזיין, אז רגע, אני רוצה להתקל איפה זה בירמיהו האומרך לא חוטוסי, נראה לי כי זה הפטרה של תשעה באב, לפני תשעה באב. על אומרך, איך? לא חוטוסי, נראה לי, באמת. יען אומרך. אתה אומר שיש פעמיים בכל התנך, יען אומרך. איזה פסוק זה? רגע, מה אמרתי? למד ה. איזה פרק? איזה ספר? ירמיהו פרק ב', פסוק למד ה. ואתו אמרי, כי ניקייסי אחשוב אוי ממני, הנני נשפוט אוי סוך, על אומריך לא חוטוסי, נכון זה הפטרה? על אומריך, לא, יען אומריך. על אומריך. אבל כי במסורה, בעין מסורה הוא מסמן רק אומריך, כן? זה כבר חידוש שלו. רגע. אם הוא אומר פה, יש פה אומר, רגע, הוא אומר, לא, הסימן הוא רק על אומריך. אצלי במצורה, בכתר מודפס, סימן הוא רק על אומריך. נכון. כי זה על יען, זה על יען, זה קלישה גדולה. יען זה קלישה גדולה, נכון, נכון. כי... לא, לא, אתה צודק, יען זה קלישה גדולה. כי אם אתה... וזה כתב יובל מידע, לקלישה הגדולה, כבר יש צ'ופצ'יק. רגע, אני מדבר.
אתה רואה אותי? אני יכול לדבר, סליחה. אם אתה תגיד שזה סימן של מסורה, איפה יש טעם בטבע הזאת? לא, לא, אתה צודק, זה הטעם, זה הטעם. נכון, כי יש שם רק סימן אחד, אז זה טעם. תודה על התיקון, סליחה, חבל להאריך, תודה, על התיקון. אבל אני שמתי לב שבלנינגרד, אם תציץ שנייה בלנינגרד, תראה איזה יופי שבלנינגרד, אני לא יודע באיזה שנה כתבו אותו, פטרסבורג, אבל כאן סנט פטרסבורג, אבל יכול להיות שכתבו אותו יותר מאוחר, כי יש לו כבר ביען, רואים שזה טעם, כי הוא כבר שם את הצ'ופצ'יק, את הזנב, את הרגל ימינה, מהעיגול. אבל רגע, בשעה שבכתב היד של אלפו, שנכתב כנראה במצרים, הוא ללא שום צ'ופצ'יק, אלא עיגול. רגע, אבל סימן של מסורה נמצא בדרך כלל באמצע המילה, אז אין, אז אתה לא יכול לטעות. לטעות. נכון. אז למה? אוקיי. אז אני מעדיף סימן של אלפו, כי זה יותר, מה צריכים לשבור את הראש ולכתוב גם את כף? זה יכול להיות דבר אחר. כדי לדעת אם תלישה גדולה או תלישה קטנה. אבל תלישה קטנה היא בצד ימין. נכון. כמו שאתה רצית ללמד אותי באותיות לטיניות, שזה פרה, או אתה זוכר. כן, לא נכון, זה פרה וזה פוסט. אז מה שעשו בפטרסבורג זה ממש, וכמו שאנחנו כותבים עד היום, זה ממש מיותר. מיותר, נכון. מספיק לשים עיגול קטן פה, עיגול קטן שם, נכון. אבל הם סומכים עליך שאתה יודע דקדוק, והם לא שמים שניים כמו בפשטה. נמשיך הלאה. אומריך, רגע, זה יען, זה מילה אל? בוודאי. אבל הם יודעים שאתה יודע עברית. יען, זה מילה. רגע, כן, אבל אני לא יודע, זה בעיה. אתה לא יודע. תחפש את הביטוי יען וביען. כן, אני מכיר. יען וביען. רגע, אני מסתכל. תעשה מה שהרבה אומר. ואז תראה את הטעם. יען וביען. אני מסתכל בדעת מקרא. לא רוצה. לא, למה לא? אז יען, יש לכם רגע אחד, כי הם הולכים לפי אלה פה. תן לי רגע, אני מסתכל בשטיינזלץ. רק, לא שאלה, אני לא מאמין לך, אני מאמין לך, אבל כיוון שאני אראה, אני אסקור יותר טוב. זה הסיבה. הבנתי, אז תסתכל לא בשטיינזלץ, אלא בקורן. לא, שטיינזלץ משתמש בקורן. נכון. כי הוא היה חכם. לא, יש מחכם. רגע, איפה זה? קו היי. יחזקאל? כן, יחזקאל. קו היי. זה מה שציבית עליו. כן, הם שמים שתיים, כן. אוקיי, שתי תלישות. כן. אוקיי, שני ציורים, אוקיי. יען, אומריך. נכון, כי אתה צ'כי, אז אתה מסוגל גם לקרוא יען. אני לא מסוגל, אני חייף. אבל אתה יודע מה זה יען? יען זה יענה. נכון, אבל זה כמו יען, זה כמו ישב. אני יודע מה זה יען, אבל למה אתה לא יודע מה זה יען? אני המצאתי את זה עכשיו. אין מילה כזאת יען במילה רע. אין במילה רע. אני אומר, זה יכול להיות שינוי משמעות, כי יען זה יכול להיות מין קיצור כזה של יענה, כמו ישב, ישבה. אבל אין דבר כזה. נכון, אבל למה יהיו שני פעלים אחד מיד אחר השני? זה לא עולה לי על הדעת. אם יען זה פועל וגם אומרי זה פועל, זה קצת לא הולך קצת. נו, ויען מה זה? יען זה ביקוז? כן. כן, אוקיי. חלוף, ככה חלוף באון קלוס ביען. מה היו חידושים בינתיים? ביען וביען. אז בוא נמשיך. מצאת יען וביען? איפה זה? תראה לי איפה זה. זה יחידאי, אני חושב, יען וביען. יען וביען. יען וביען. Where is it? Why you don't send me things? Vaikra, kaf, vau, mem, gimel. Ve, yechezkel, yud, gimel, yud.
פעמיים במקרא? כן. אתה יודע איפה זה בויקרא? זה ב... אני שואל הלכה את זה, בסדר? זה בכללות, הלו. כן, אני יודע, קראנו את זה בשנה הזאת. מה אתה אומר? והאורץ, זה עוזר מהם, וסירי זה שפסויסה, בו שמו מהם, והם. המחשב שלי הלך לו מרץ. לא רואים את הפנים שלך, קצת? ממש פני עייפים, מאוד חשוב. כן, והיו עיניך ורואה את מויריך. אליסי, די, גמרנו, אל תדבר כל כך הרבה. יאללה, אפשר? ואומרתו אלי בני עמוין, שימעו דבר אדוני שם אלוהים, קוי אומר, אדוי שה, אדוי נוי, אלוהים. רואים את החיריק? יען, אומרך, האוך, אל מקדושי, חי ניחול. חי ניחול, המילה ניחול כנראה, בית, יש בית, אוקיי? רגע, אני מסתכל, ניחול, בייס. איזה יופי. חד קם וחד פת. מה זאת אומרת? חד קמץ וחד פתח. נכון, כי זה פה, בגלל, פה זה אולי בגלל, קמץ בגלל הרביעה, נכון? בגלל שזה בהווה. אוקיי, או שזה רביעה. או שזה רביעה, אבל רביעה הוא לא מספיק חזק בדרך כלל. בדרך כלל, אבל לפעמים... כן, זה כמו זקף, נכון? רגע, בוא נסתכל בדעת מקרא מה הם אומרים, אולי יגידו משהו על זה. או רבי מנחם בן שמעון הוא יגיד בוודאי. רגע, יש לי אותו פה, או גם רדק. ניחל, כמו שאמרתי, אני מחל את מקדושי, רדק נפל מפל הכפל, יקר נחלה, והוא קמות, ואף על פי שהוא עבר, כמו שידע מהעניין. אז זה בגלל הרביעה, כמו שאני אמרתי, לפי רדק. כמו שנפל מדמה, אוקיי. יופי, אז צודקתי. הוא אומר שזה בגלל הרביעה? אני אקרא לך אותו. נפל מפעלי הכפל, עיקרו... למה אני לא מצליח, רגע, למה אני לא מצליח פה לברוח... תשמע לי, תאמין לי. רגע, לא, תעזור לי משהו טכני. איך בורחים מפול סקרין? אסקייפ. לא הולך לי. אסקייפ. לא הולך לי. בצד אפשרות לברוח מפול סקרין. יש לי כאן, לחצתי על הוויקי טקסט שאמרת. קונטרול F. קונטרול F. קונטרול F? איזה F? F, like פרדיננד. אוקיי, זה לא הולך. קיבינימט. קונטרול F. קונטרול F. אוף, איך אפשר להתפטר מזה? יציאה ממסך מלא, הנה, okay. עכשיו הצלחתי. רחסתי כפתור ימני והיה יציאה ממסך מלא. לא מעניין אותי מה ששלחת לי יען ויען, תודה רבה לך על זה. כי... תשמע מה שרדג אומר, נפעל כן. מפועלי הכפל,
עיקרו נכלל, והוא כמוץ, ואף על פי שהוא עבר, כמו שידמה העניין. ואף על פי שהוא עבר. אף על פי שהוא עבר, הוא בכל זאת כתוב בקמץ, אבל הוא לא אומר שזה בגלל הרביעה. אבל זה מובן מאליו. כן, כמו שידמה העניין, הוא מתכוון לפי הנושא, כי כתוב אחרי זה, נשמה. כי זה דגדוד, נשמה, זה בעבר. כי זה דגדוד של שנה הראשונה. למה זה שנה הראשונה? היה אומרך, אומרך זה לא אומר לנו איזה זמן, האח אל מקדשי כי ניחל שהוא מחולל עכשיו, ולאדמת ישראל כי נשמה. איך אומרים שהיא, אם זה היה עכשיו היה צריך להיות נשמה, נכון? נכון, כמו שבחסך בפרק למד בוף. היה לנו נשמה, נכון? הסתכלנו לפני כמה זמן בנשמה. שממה ונשמה. נשמה ושממה, אתה לא זוכר? שממה ונשמה, הכפל הזה, דיברנו עליו. מה קרה? כבר שכחתי, תגיד לי. לא, אני זוכר, מה? והסתכלנו על כל המקומות שכתוב נשמה ושממה, וזה רובם, או כמעט כולם, בחזקאל או בירמיה. מה? לא הסתכלנו. הסתכלנו, זה רק שניים, שלושה מקומות בתנ"ך. נשמה ושממה, באותו פסוק. אז לכן כן הסתכלנו, וזה היה השיעור הזה לפני כמה זמן, והוא מופיע גם בכתב אצלנו, בהתכתבות שלנו שאני לא זורק אותה. אבל אתה מקליט, אז אני מזכיר לך. אל מקדשי, חי ניחול, בגלל שזה טעם מחבר, ירד הדגש בחף, ואל אדמת ישראל פשטה, תראה יופי הפשטה אחרי הלמד, כי נשמו. נשמו. כן, שזה עבר, אז לכן אמר הרד"ק שניחל זה גם עבר לפי העניין, ואל בייס יהודה לא כתוב כי הולכים בגולה, אלא כי הלכו בגולה. בסדר, אז בגלל העניין, אז הוא אומר שגם פה זה קשה. כשהוא גם שם, אני שמתי לב, גם בנושמו הוא שם רף מעל ההי, שתדע שזה לא מפיק ההי. כן, זה לפעמים הם גם עושים, גם במילה יהודה. אני אוהב את הרפים. במילה יהודה, שם על שניהם. אני לא רפה, כי אני לא רגיל לרפה, כי אני לא קורא ביג'ז, נכון? מה זה? ביבליה הבראיקה סטוטגרדנסיה, ביג'ז. שם יש סימני רפוי? פעם היו, נראה לי. הם כבר גם החסירו אותם. כן, אתה חושב במהדורות המאוחרות? אבל אני רואה שבזה יש באמת פחות. במה? הרבה פחות. באדון לנינגרד, אין כלום, רק בדבר השם. שם זה היה חשוב לו שתדע שזה דבר ואין דגש בגבית כפת. אבל אין יותר כמעט אף רפא, אני לא רואה אף רפא. עד מה שקראנו, חי, חי ניחל. ואל מקדשי, חי ניחל, רק פה הוא שם. תגיד דבר אחד, למה זה כל כך חשוב, למה היה להם כל כך חשוב לסמן רפא? זה שואלים כבר כל הגדולים, הרי לכאורה אפשר לעשות רק סימן אחד לדגש, ואם אין אז זה רפא. נכון. אבל נכון, זה הרבה שואלים, אבל יש על זה כמה תשובות וצריך להסתכל בוונגרין או ב... בכל הגדולים האלה, אחת התשובות עד כמה שאני זוכר זה שבהגיונית, זה שלפעמים יכול ליפות איזה טיפה של דגש ליפול, אז אם יש קו למעלה יודעים שזה הציפור הפיפי עשתה שם או משהו. אהה, אוקיי, זה פרקטי, מאוד פרקטי, כן. פרקטיקה, כן, פרקטיקה, להיות בטוח שאם מישהו ישים שם דגש בטעות, אז ידעו שזה לא נכון. נגיד, זה טקסט קשוב, לא רוצים שיש שם אף טעות. אף טעות, בדיוק. אבל הוא קצת מגזים עם ערפים, על פה לעומת לנינגרד שכבר מפחית. רק את הבגד כפתים האלה הוא מסמן, באמת. עד המילה חי ניחל, מהמילה הראשונה של דבר, לא ראיתי. אוקיי. לעומת זה שראינו פה כל הזמן, אדמת שניים וכו'. יאללה. ואל בייס יהודה כי הולכו בגוילו לכם, הנה אני, מה הוא עשה פה? משהו מהנון והיוד, אתה רואה להשלים את השורה, לכן, הנני, רגע, מה זה לכן? איזה טעם זה לכן? תגיד לי אתה, נראה אותך. אני, רגע, לכן, רגע, אבל מתן.
פזר, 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 פזר. הוא פזר כי זה קו וקו מימינה. יותר מאוחר כמו באלוהיקים. כמו ב... אדוני אלוהיקים, יען, אומרך. כן, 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 יען, בדיוק. בדיוק, אז זה פזר. ואנשים לא רגילים לפזר הזה, אלא רק אם הם מסתכלים בביבליה הבריקה. כולם רגילים לפזר שהוא כמו צדיק כזה. כן. שיש לו גם קו בצד ימין. אוקיי. לוחן, הנני. קצת כואב לי שזה לא ממש פוסט. זה לא ממש בסוף המילה. גם ביען, למה הוא לא יכול לשים את זה קצת יותר הצידה? כמו שהוא שם את הפשטה. אני אגיד לך, כי מה... תגיד לי, תגיד לי, אם זה מעל האות, או בצד שמאל של האות, זה יכול להיות משהו אחר? לא. אז הוא שם את זה ככה, למה? But this is not its place. בוא נראה מה עושה לנינגרד. הנני הוא גם כן, הוא שם את זה על היוד, הוא לא שם את זה קצת אחריו, בסדר. לכן, הנני, נויסנוך, לבני קדם, למוי ראשו, אופס, למוי ראשו, למה יש שם שתי נקודות? זה הרביע, למוי ראשו, תבין הנקודה? הרביע. ולמה אין, שאלה שלי, בלבני, למה אין רפא מעל ה-Oise Base? כי זה ברור להם שלא צריך שם רפא, כולם יודעים את זה. לא יכול להיות לבני, אף פעם אין דבר כזה. אוקיי. Okay. נותנך לבני קדם למוי ראשו. אבל תראה, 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 אבל בלנינגרד שמו. נכון, דווקא בלנינגרד שמו, מעניין. וישבו, וישבו תירויסיהם בוך. זאת אומרת, הם יישבו, אני צריך לעבור לעמודה הבאה בלנינגרד. זה ישבו, זה פי-אל, זה מעט מעניין, מה זה ישבו? הם יישבו, בדיוק כמו שהיום, מיישבים את היישובים בשומרון. מהבניין הכבד הדגוש מגזרה יוטשין בייס, והוא לבדו במקרא. כתוב ליטה, נכון? אז זאת אומרת שזה פי-אל, אבל לא בכוונה הפיעו. כן, כמו להוסיף שם אנשים, כן, נכון. אבל היום משתמשים בזה בעברית המודרנית הרבה. וישבו אותי רויסיהם בוך. ונוסנו בוך משכניהם, זאת אומרת הם יגורו שם במקום שאת היית קודרת, כי הם יהיה למורשה. היימו, אתה רואה זה לפני הניקוד, מדגישים לך שזה יטיב, כי זה לפני הניקוד, לעומת וישבו, שאתה רואה שזה, לא, הניקוד הוא בוו, זה בעיה. אז אי אפשר לדעת, הניקוד של הבית הוא לא בבית לצערנו, פעם היה קובוץ מלא, אבל אין לנו, אני לא יודע אם יש עוד כתבי יד כאלה, לא משנה. ונוסנו, רגע, ולכן הנינינו אסנוך לבני קדם למוי ראשו, וישבו תירויסיהם בוך, ונותנו, ונוסנו בוך משכניהם, הימו יויכלו, בואו נעבור לעמוד הבא, הימו יויכלו פירייך, יפה. והימו ישתו חלובי. אוקיי, בוא נגמור את הקטע ועד נלמד קצת פירושים. לא צריך פירושים, כי זה די ברור. ונוסעתי, אסרבו, זה רבת עמון, רבת בני עמון. נכון. שקוראים לה היום עמן. ונוסעתי, לבני גמלים ועד בני. לנבי, אמרת לבני. לנבי גמלים. ואז בני עמון, מרבץ צוין, וידעתם, כי... איך אתה אומר? דבקים, דבקים. למרבץ צוין, למרבץ צוין. איפה? למרבץ צוין, נכון. לא שמעתי את הצדקים. למרבץ צוין, וידעתם. וידעתם, כי אני... אדוני.
יפה מאוד. איזה חידושים יש פה? אפשר להמשיך, כן. רגע, יש פה, יש פה גם, המסורה הקטנה היא בצד ימי, נכון? נכון? בדרך כלל. לא, זה תלוי איפה שיש להם מקום, לפעמים. נכון, נכון. כן, זה ימין בדרך כלל, כן, נו, אז מה אתה רוצה להגיד? לא, סתם, סתם, רק. קודם כל בצד ימין, ואם אין כבר מקום, אז שם בצד שמאל. מה הוא אומר ליטה ליטה? פירייך זה ליטה, חלבך זה ליטה. ואז בני אמון. ואז בני אמון, 10 פעמים. אתה חושב? אני רואה גם במודפס. ואז בני, אוקיי. ואז בני, 10 פעמים. סליחה, ואז בי, ואז בני. ואז בני אמון, 10 פעמים. לא, לא, ואז בני. ואז בני, בדיוק, ואז בני זה 10. למרבץ. למרבץ זה ליטה. נכון. לא למרבץ צון, למרבץ. נכון, נכון, כן. כאילו זה היה מרבץ צון, אז הסימן היה מעל המקף. באמצע. מעל המקף, כן. מקף. בסדר, רגע, לעמוד. בוא נראה מה אומר. אופה, הוא לא מביא פה את הליטה הזה. לנינגרד. כן, הוא בעצם מביא בצד שמאל, לא יכול להיות. למה לא? לא יכול להיות. כן, יכול להיות, רגע, ואז בני אמון, ואז בני יוד, נכון. לא, אבל הוא מביא שתיים. אז ואז בני יוד? יוד זה בייס, מה זה? זה אולי... לא יודע, גימל, גימל מלא. מה יש גימל מלא? תי רוי סיהם. יש ג' בתנך מלא בוו, או בשני יהודים, או בוו. זה צריכים לקנות BHS חדש עם הפירוש באנגלית ללנינגרד, ואחר כך יכולים באמת להחליט. זה למסורה? כן. מסביר את כל המסורה? כן, הראית לי פעם, הראית לי איזה עמוד אחד, טוב. אם יש לכם על יחס כבר. בוק דפוזיטורי. הם כבר יצאו. BHS, יחזקאל. איך שומעים את זה? זה BH5, ביבליה. אלא, בוא, אני רוצה לקרוא עוד כללות על הגויים. רגע, רגע. אני רוצה להביא 50 יורו, נו די. הבראיקה. אוקיי, אז יש פה... הבראיקה. קווינטה. אוקיי, רגע. ג'נזיס, מגילות, פרוברבס, ג'אג'יס, תרי עשר, נחמיה, זה לא מבין את זה, יוב, נחמיה, דאוטרונומי, ג'נזיס, מגילות, ג'אג'יס, פרוברבס. אין ג'רמיה, יש עסקל? איזקיאל? הבראיקה. אין בבוקס דפוזיטורי, אפשר שאפשר לקנות. בוא נראה. אם זה בכלל יצא, נכון? אם הם כתבו את זה, את הגויים האלה. גויים, הגויים הוא ארורים. אז... יש פה פסוק אחד שאנחנו נצטרך פירושים, אתה מוכן... איזיה, ג'רמיה, אזכיאל are only in the preparation and יחזקאל should come in 2022. אוקיי. From the Catholic University in Leuven. By the John, which one? Katholieke Universiteit Leuven, which is in the in Belgium, Leuven. Is the Catholic research? Leuven. Is the Catholic, Leuven is the Catholic research university. Okay, and some guy from it, right? אבל יש אנשים שיודעים שהם מספיק מסורה וכאלה. בסדר. אבל בעיה שהם לומדים רק מסורה, ולא יודע אם הם לומדים גם תרגום יוניוסון ורדאג ומנחם בן שמעון ומאמין. לא מספיק. יכולים לעזור לנו ככלי עזר. עכשיו תסתכל מה קרה בלנינגרד. בפרשה הבאה יש לו עוד פעם הבדל. אצלנו זה רק פתוחה, ואצלם זה פתוחה פתוחה. פתוחה וסתומה. פרשה הבאה. זה כתב יד שקוראים לו לנינגרד, כי הוא בספרייה... פטרסבורג, פטרסבורג. סנט פטרסבורג, כן.
אתה כבר מפריע לה? לא, היא שואלת, מה זה כל הזמן לנינגרד? אתה יודע איך הצ'כים אומרים, לנין, עם הני הזה. אז אולי בוא נקרא לזה סטלינגרד. לא, סטלינגרד זה עיר אחרת, זה... אמא, איזה עיר זה סטלינגרד? סטלינגרד, מה זה? יו, שכחתי, אמא, לידעתי פעם. משהו עם סק. וולוגרד. וולגוגרד. וולגוגרד זה סטלינגרד. כן. אז כן. אז בוא נעשה עוד קטע אחת, ואחר כך נסיים, כי כבר מאוחר. ימח שמה מה עושים הגויים האלה. כי היא, כמו שלמד האבא של הרבה שלי, כי חוי אומר, אדוינוי אלוהים. רק תן לי רגע, אני רוצה, כי יש פה מאוד כותרות יפות, אז אנחנו היינו פה, וזה כיחו, אז זה עוד על עמון, כן? עוד שתי פסוקים על העמון. אוקיי, אז בוא נקרא אותנה. יען מח אחו יד. מח אחו יד זה מחית הכפיים, יפה. מחת, אבל זה ליטה. ורק אחו ברגל, ועשית טקה טקה טקה. עם הרגליים. ותשמח בכל שוטחו, מה זה שוטחו? זה אתה צריך להסביר לי, בנפש, שעת נפש. שעת נפש, כן, שעת נפש, כן, מובן פה. שוטחו, אבל אני לא יודע מה זה שעת נפש, עכשיו סוף סוף אני אולי אמר, אתה תזמין. רדק אומר. רדק, רגע, תן לי לגמור את הפסוק. אני יכול לקרוא פסוק שלם? כי חוי אומר, אדוינו, אלוהים, יען. אתה רואה שזה מלאל, מוח אחו יוד, ורק אחו ברוגל, ותשמח בכל שוטחו, בנפש, בשבילך אני קורא כמו שקראו באלפו, באשכנזית, אל אדמאס, ישראל, אמרתי, עכשיו תגיד מה אתה רוצה להגיד. רדק אומר, שעתוך, סליחה, שוטחו בנפש. תרגום וייבז יענקב, תרגום וייבז יענקב, ברשיס קו ה' למד ד', ושד עשיו, זהו, שתו מקור, אוקיי, פשוט. שעדס מקרו. על המילה הזאת, כן? כן, שוט חונף בנפש. בכל הבוס שבזה נפשך. אוקיי, בכל שוטחה בנפש, יפה, כי זה קצת בתשמח, שמחת בבוז, מחת כף ביד, רקעת ברגל, עשית ריקודים שם ברוב שמחה, רקדת על הדם, אל אדמת ישראל. לכן, בוא נגמור, לוחם הנני, אופס, מה זה נקודה באמצע הנני? זה שגיאה. זה קקי של ציפור. לא, זה הנני נתתי, הביטוי הזה, 8 פעמים. לא, אבל יש נקודה בתוך ההי. בין ההי לנון. כן, זה... בין הרגל של ההי לנון, זה קקי של ציפור. כן. אני מסתכל, אני לא מאמין ש... כן, זה קקי של ציפור. זה קקי של ציפור. של זבוב, לא של ציפור. כן, למדנו משהו, מי שהיה חושב, נכון, מה זה? זה פשוט נפל לו קצת... נפל לו איזה טיפה, נסכן, בדיוק. נוטי, אז צריך לשים לב שגם דברים כאלה קורים. You have to take it in account, to take it in consideration. קקי של ציפור, זה קקי של ציפור, זה הביטוי. קקי של ציפור. איך? קקי של ציפור. קקי, אתה אוהב את זה. או כמו שאומרים ביידיש, תינופקו. איך? תינופקו? תינופקו. באמת? כן, ככה אומרים. מה, לקקי קוראים תינופ, יפה. נו, T-C-S-U-D, הולכו, ונסתיכו, לבד לגויים,
וואו, איזה יופי. לבד? לבד זה כמו פת בג המלך. אתה תאכל על ידי הגויים. היכרתי חו מין... מה זה לבד? אתה יכול להסביר לי? מה זה לבד? עוד מעט, אני אומר, תן לי לקרוא את הפסוק. עוד הפעם. הנני נוטיסי אס יודי הולכו ונסעתי חו לבד לגויים לגויים והכרתי חו מן הו עמים והעבדתי חו מן הו ארוצויס אשמיד חו ויודעת כי אני אדוני תודה והכרתי זה כבר היה קיים המושג של תרי פשטה והכרתי לך כן זה כבר היה שתי פשטות כבר היה זה ברור גם בלנינגרד בכולה בגלל שלא תיתה בין קדמה לפשטה נכון כנראה כן כי קדמה זה באמת לא וכן כנראה אז רגע, זה היה, אז זה שקראנו עד עכשיו, עד איפה זה קראנו? זה היה נבואה על עמון. נכון, זה היה נבואה על עמון, ואחר כך יש פסוקים... מואב, עכשיו יש על מואב. נכון, אז נסיים פה, כן? נספיק להיום, כן. אני רק רוצה עוד על הפסוק הזה רגע לדון קצת. הנני נוטיסי אסיודי הולכו, נוטיסי הכוונה אנטה, ונסתיכו, I will make you, לבג אני רוצה שתקרא לי רדקים וכאלה. אני יודע מה זה לבד, אני למדתי עם החברוסה שלי. רק רגע, אל אדמס ישראל, אל אדמס יש חט, אני מסתכל במסורה, לבג לגויים, מה אומר? למד בית? למד בית. לא יודע מה זה. רגע. והכרתיך למד, למד בית זין לא יודע מה זה גם פה כתוב למד בית זין כתיף לא רגע ליטה כי כתוב לבג אבל קוראים לבז איך? קרי קוב זה קרי כתוב לבג אבל צריכים לקרוא לבז הבנתי כן. אז הוא אומר ליטה לבז וזה קרי וכתיב נכון זה רק לא, קרי לא, וכתיב זה לא לבז זה לא לבז לא אבל יש גם למד על יד זה אז זה לבז רגע איפה לא זה, אבל זה לבז הוא מצטט את כל ה זה לא זה קרי וכתיב זה קרי וכתיב נכון, זה סתם קריאו כתיב, טוב שהערת. נכון, לבד, אז למד, אז... למד זה למד מן של, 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 של עוד, זה לא למד של ליטה. לא, אבל יש על יד זה עוד איזה למד, אני רואה. בטוח. זה שייך לעמוד הקודם? לא, בלנינגרד יש עוד למד. סליחה, אני לא הזכרתי. לא, זה כי יש גם, והכרתיך. זה למד, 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 למד שני, זה על והכרתיכו. לא. כך, לפחות ככה. אין סימן בלנינגרד. אבל באלפו יש. באלפו יש. אז הלמד של הליטה הוא על העמודה הקודמת, במילה ואת מסע. זה כנראה שייך לשם, כי אין בצד ימין, אז זה כנראה שייך, יש עיגול. יש עיגול על הצירוף ואס מסו, אז לכן זה ליטה. אז איפה יש סימן שהכרתי שזה ליטה? אין, אצלו אין. איפה? אצלו אין, בלנינגרד אין. אבל באלפו אני שואל. באלפו? מה הוא עושה עם העיגול הזה? מה הוא מסמן? מעל הרש, כן. אם זה עם לבז קרי... אז אם בזבזנו אותה, איפה יש פה ליטה או משהו אחר? לא יודע. מה אומרות המסורות אצלך? הוא אומר ככה פשוט, לבג, כתוב בצד ימין, לבז, וכתוב לבז קרי, נכון?
ואחר כך יש ליסה, לגבי והכרתיך, והכרתיך. אז אולי פשוט שכחו. נו, קרה, בן אדם שכח לשים ליסה, נו. לא, אולי זה בצד שמאל, רגע, זה בצד שמאל. זה בצד שמאל. בצד שמאל של העמוד יכול להיות. לא נראה לי שזה, לא נראה לי. כן נראה לי, בגלל שזה לא יכול להתייחס לעמוד הבא, תראה, הם היו מספיק חכמים, זה בדיוק, זה הלטה של... אין שם שום עיגול. כל הכבוד, לא היה גאון. אתה רואה שרואים, אם מגדילים, רואים את הסימון של השורות, כמו בספר תורה, אתה יודע שהסימון הוא למעלה. כן, אני רואה. איזה יופי. רואים שהוא השתמש בסרגל ועשה את הסימון. אז עוד כאן, כן. אני יכול להפסיק? רגע, עוד מילה, לבה זה לבג, אוקיי. אז כתוב ברדק, לבק כתוב, ואין לו מאכל כמו פד בק, דניאל פרק א' פסוק י' ג' ואוקרי לבס, והעניין אחד, כי המאכל הוא משל על הביזה, והגימל זין באלף הביסה, דלף על תת בית חס, זה הגמטריה המוזרה, נכון? דאטבח, אטבח, אתה מכיר אטבח? לא מכיר. אז אני מבקש, תכתוב לעצמך את המושג אטבח, לא רק זה, לא עכשיו. האם קראת את המאמר הנפלא שהרב שלח לי, נדמה לי ששלחתי גם לך, על איך למדו ילדים? שמעתי, עכשיו אני מפסיק להקליט.